וואי, קר וגשום, ואנחנו לבד לבד בטיילת, על יד פסלו של אלכסנדרוס אומגס, אלכסנדר הגדול. רואים גם עורב שהגיע למעלה, אז אנחנו לא לבד, והים מדרום לנו הוא אפור. אפור כהה. בכל זאת השכפים רוצים לצוד משהו. אני נמצאת פה מקומית שפגשתי היום ורוצה לומר דבר מה. דברים של טעם בלבד, כן. עיר נהדרת, עיר מקסימה. אפור בחוץ אבל ורוד לנו בלב. וכיף לנו. וכך אנחנו מטיילים לנו בסלוניקי. נכון. נשיקות. מואה מואה מואה.